במסגרת היום הזה, יום שלפני יום הזיכרון, בני עקיבא לקחה אחריות על שימת דגלים, דגלי זיכרון ונרות נשמה על קברי חיילים ואו נפגעי פעולות האיבה, הרוגי פעולות האיבה. שמה שקודם כל נפגשים עם האנשים, כאילו יש פה דברים שלא ידענו, פתאום נפגשים איתם בצורה כזאת אישית, משהו שהוא קצת רחוק. אפשר גם שזאת המחויבות שלנו, אנחנו פה. העבודה היום היא ממש למצוא מחט בערימת שחת. אתה מקבל נתונים מהמשרד לביטוח לאומי, עובר קבר קבר, עשינו מפקד לפני זה, דיברנו על החשיבות של להתחבר לכלל ישראל ביום הזה, על החשיבות של לשים נר נשמה למשפחה שמגיעה מחר, וזה פשוט היה מדהים לראות את כל עשרות החניכים שלנו עוברים בין כל הקברים פה ומחפשים אחד אחד, מאתרים את הבן אדם, מתייחדים עם זכרו, מתפללים ומניחים את הדגל והנר. ויינברג כנראה נמצא מחוץ לדירה כאשר המחבלים נכנסו לבניין. כשהבין שמדובר בפיגוע טרור, ניסה ויינברג להכות את המחבלים, ואחד מהם ירה בו ופצע אותו בלחיו. עד לפני שנתיים היינו, התעסקנו עם הצבא, רק עם החיילים שנהרגו, חיילים וחיילות. החל משנה שעברה אנחנו קיבלנו על עצמנו לקחת אחריות גם על הקברים של המשפחות השכולות של פעולות האיבה. כולם מתו על קידוש השם, אני לא חושבת שיש הבדל. אנחנו מצדים לכולם. החיבור הוא מדהים, החיבור הוא מדהים. חבר'ה לומדים גם על הבן אדם, לומדים גם על מי שנמצא על אותה דמות שאותה הם באו להניח עליו את הדגל, וזה מחבר, זה הופך את היום הזה למשמעותי ביותר.